מוכנה, סיס? מוכנה? מוכנה? שיהיה פייגנבויים. לאט. שיהיה פייגנבויים. לאט, את המילה הראשונה. שתי מילים. שיהיה... עכשיו את זה. פינגבויים. המילה הראשונה היא שנייה? לא. שנייה? לא. לא שנייה? לא. שיהיה. שנייה? לא. פייגנבויים. שיהיה פיימלגור. שתי מילים. שני מילים. יופי, שתי מילים. יופי, שנייה. חדורה. דלת. חדורה. בדורה. מה? מנדורה. דורה. כדורה? מה? בא. בא. לא. חדורה. בנדורה. בנדורה. אני שומעת דורה. יופי. דורה בדורה. חדורה בדורה? כן. מה זה? כן. בוער לה. רגע, לאט, זה שתי מילים? כן. בוער לה. בוא אליי. בוער לה. שרוף. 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 אז לא שרוף, דומה. דומה לשרוף. בוער. בוער. תסתכלי על השפתיים שלי. בוער. בוער. כן. בוער, אוקיי. לה. בוער לה. בורי לה. בוער לה? כן. אני לא מבינה שאתה יודע את זה. מה זה בוער לה? בוער לה. איתך זה נכון. או